עשיתי כביסות ותליתי והורדתי והכנתי אוכל וזה וזה. עכשיו אני יוצאת לכיוון חיפה. נפגשתי עם חברות שלי שלומדות איתי בויצ"ו חיפה. ואנחנו יושבות אצלהם בדירה פשוט. מעכשיו כזה, כאילו עוד איזה רבע שעה שאני אגיע. ועד מוצ"ש. מה שנקרא מרתון יזום. אני עכשיו באוטו כבר 20 דקות נחכה שלא אתם תחזור מהקיוסק. עכשיו, זה קיוסק, זה לא מקולת, זה קיוסקיון. וכבר 20 דקות קונה ירקות. כשהיא תחזור, אנחנו נראה מה היא קנתה. 20 דקות. אני אחכה. קיימים בבלוקים מוכנים הראש מחולקים לשכבות ולפי עובי קו. איך לעשות קונסטרוקציה, אבל אין לי עדיין צמג. בכלל לא 3 בלילה. רק 11 ושלוש דקות. והן עייפות. היא רוצה רק לישון, לא רוצה לעבור. השעה עכשיו 5 בבוקר. אני החלטתי שהן מספיק לי. שאני לא מסוגלת יותר ואני רוצה לישון קצת, כי מחר יש לי יום ממש ארוך. אז אולי אני הולכת לישון. לא יודעת אם ממשיכה לעבוד עם החברות שלנו. קשה, קשה, קשים עם חייו של סטודנט. לילה טוב.